להיות גנרי זה להפיק את אותו סרטון גיוס שכל חברת הייטק עושה. מוזיקה השראתית, שוטים בהילוך איתי, עובדים מחויכים. זה לצלם את שינוי הפוקוס הזה שנראה מיוחד. אבל הוא לא. ואז לחתוך אליי, הייטקיסט הכי גנרי בעולם. להיות גנרי זה להפריך סיסמאות באוויר. אין אצלנו בלתי אפשרי. כולם כאן חושבים חוץ לקופסה. זה לעבור עכשיו לקלוזאפ, שאני אומר שזו פשוט חברת ההייטק הטובה ביותר בעולם. לדבר בביטחון על כך שאנחנו בחזית הטכנולוגיה. לעשות את זה תוך כדי שאני מסתכלת הצידה, ולא למצלמה. עונה בטבעיות למראיון שיושב מולי. זה מבחינתי להיות גנרית. כי אין שם כלום, רק פרומטר. Being generic is showing you a native English speaker. To make it clear, we are a global high-tech company. אבל לא רק עובדים פה, אנחנו גם נהנים. פינג פונג, אנשים עם בירה, קורקינט חשמלי במשרד. לגרום לכם להרגיש שרק אצלנו תמצאו משמעות כשאני נותן לכם את החזון הגנרי של החברה. להפוך את העולם למקום טוב יותר. להיות אמיתי זה פשוט לספר לכם על מה תעבדו כאן. תעזרו לנו לשמור על האינטרנט בטוח, מהלפטופ בעבודה ועד הסמארטפון של אבא. תיצרו טכנולוגיות הגנה מונעת ולא מתקנת. מספיק חזקה שלא ניתן לעבור אותה. והכל מבלי שהמשתמש ירגיש. אם זה באמת מה שמעניין אתכם, פה תלמדו איך לעשות את זה.